לכל הרבנים, לכל האברכים, לכל התלמידים, לכל מי ששומע אותנו. אז אנחנו עכשיו נמצאים ככה בשעה האחרונה של יום הזיכרון. שעות מיוחדות, איך שתקנו לנו חכמי דורנו, שבכל חודש אייר אנחנו נפגשים עם שני הימים האלה, כן, בוודאי יום העצמאות, יום מיוחד, יום שאנחנו מאוד מאוד מבינים מה יסוד התקנה שלו, כן, יסוד התקנה של יום העצמאות, חייבים להודות לקדוש ברוך הוא, כן, חיוב הודעה, כן, לבוא ולהודות, להלל, להכיר בטובה. מה נותן לנו יום הזיכרון? כן, היום שאנחנו נמצאים בו ועומדים ככה לסכם אותו, כן, הוא גם איזושהי תחנה, גם צריך, אנחנו צריכים לעבוד את העבודה של יום הזיכרון, העבודה של יום העצמאות זה העבודה הזאת שצריך לבוא, להודות לקדוש ברוך הוא. אבל למה זה צריך לבוא? דרך הזיכרון, דרך יום הזיכרון. אז ביום הזיכרון אנחנו נזכרים במסירות נפש הגדולה, ליוותה את הגאולה, בין העזיבה של הגלות, היה בה הרבה הרבה צער וכאב, כמו שמורנו ורבנו הרב ציודה היה מדבר על כך, שהשואה האיומה זה בחינה של ניתוח, ניתוח לב, כן, הלב של הגלות הפסיק לפעום, והיה צריך לעשות ניתוח לב, כדי לשתול בנו לב חדש, וכשעושים את הניתוח הזה, אז יוצא הרבה דם, כן, וזה האדם הגדול, שעם ישראל כל כך מזועזע עוד, כשהוא נזכר בימים הנוראים של השואה. אבל אחרי שעושים לנו ניתוח, אחרי שיש לנו לב חדש, כן, באנו לארץ ישראל, והקדוש ברוך הוא שתל לנו לב חדש. אבל גם עכשיו כנראה עוד יש לנו תרגילים, איך לגרום ללב הזה לפעול. והתרגילים האלה של איך לגרום ללב הזה לפעול, דורש מאיתנו להיזכר בכל המסירות נפש שנצרכת תוך כדי החזרה לבריאות שלנו, חזרה לארץ ישראל. למה זה כל כך חשוב לזכור את כל המסירות נפש הזאת? אנחנו מדגישים את הדבר הזה שאנחנו זוכרים בעיקר את המסירות נפש. המסירות נפש היא מאוד מאוד בולטת אצל אלה שמסרו את הנפש, ונשמלתה מלתה לנזם מרומים, והם מחיים אותנו מלמעלה. אבל מסירות נפש יש גם הרבה מאלה שחיים איתנו היום. אם אתם מדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. הבסיס של המסירות נפש היא באופן בסיסי, היא צריכה להביא דווקא לחיים. אז אנחנו מתחילים את הפרשה, מדבר שם למשך מות שני בני אהרון בקרובתם אל המזבח. אבל כשאנחנו זוכרים את שני בני אהרון, זוכרים את בקרובתם אל המזבח. ראיתי מסבירים כך, שנדב ואביהו, שהם באים להקריב אש, שהם מחכים ליום השמיני, והם רוצים לקרוב אל המזבח, הם רוצים להתקרב אל המזבח, הם רוצים שכל עם ישראל להנהיג תנועה של להתקרב אל המזבח, אז הם, את כל החיות שיש להם, הם מכניסים בפעולה הזאת. הם באמת מוכנים לתת את כל החיים שלהם בשביל לקרוב אל המזבח. וימותו. זה מה שהם עשו. זה לא זה שהמיטה זה איזשהו דבר שהפתיע אותם. הם היו מוכנים להתקרב ולמות. ובעצם כל אחד ואחד, כשהוא רוצה שעם ישראל יתקרב אל המזבח, הוא צריך להיות מוכן למסור את הנפש. הוא צריך להיות מוכן
כן, לעשות את הדבר הזה, שאת כל החיות שלו הוא אומר, אני עושה בשביל שעם ישראל יתקרב למזבח. גם אהרון, גם בניו שחיו, הם היו מוכנים למסור את הנפש, ומסרו את הנפש. למה ההבדל? כן, אם כל מי שמתקרב למזבח, הוא ממית את עצמו על הקרבה למזבח, אז מאיפה אהרון ואיתמר ואלעזר זכו שהיה להם חיות? צריך לומר שהחיות שהם מקבלים, הם מקבלים כתולדה מזה שהם זוכים לקיים את המצווה. המצווה נותנת חיים. זה כמו מה שאומרים חז"ל, עם ישראל שומע אנוכי השם אלוקיך, ופרחה נשמע. הפרחה נשמתם של עם ישראל זה, הם מסרו את עצמם לשמוע אנוכי השם אלוקיך. אז איך הם התחיו? עצם הדבר הזה שהם זכו לשמוע אנוכי השם אלוקיך, זה גורם לזה שהקדוש ברוך הוא מוריד להם חיים חדשים, טל של תחיית המתים, טל חדש, זה חיים אחרי כן שהם מכוח המצווה. אז המסירות נפש היא גורמת לדבר הזה שכל איכות החיים שלנו היא נהפך להיות איכות חיים עליונה יותר. אלא מה? נדב ואביהו לא זכו לחיות החדשה, בגלל שזה בסופו של דבר זה אש אשר לא ציווה אותם. אש אשר לא ציווה אותם, אז לא היה מה שיכול להחיות אותם. כן? אבל הבסיס הוא שבאים הולכים להתקרב אל המזבח, צריכים למסור את הנפש. ואולי באמת יש איזו בחינה שכל מצווה שאנחנו עושים צריך לעשות אותה במסירות נפש. אבל בוודאי יש דברים מיוחדים, כן, כמו לקרב את עם ישראל למזבח, היום שרוצים שתשרה שכינה באומה, אז צריך את המסירות נפש. אז אנחנו היום זוכרים לקרוב אל המזבח, והבחינה הזאת לקרב את עם ישראל לגאולה. כמה נשמות גדולות, הם מסרו את עצמם, מסרו את עצמם כדי שכולנו נהיה ראויים ושייכים יותר להיות קרובים לגאולה. כן, מסרו את עצמם בשביל האומה. מה זה כל כך חשוב לזכור את העניין הזה של המסירות נפש הזה? אז קודם כל, אנחנו צריכים להתאבק בדבר הזה, כן? כשאומרים ביום הזיכרון, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, ובכל נפשך ובכל מאודיך, אז זה אומר את הדבר הזה, שאנחנו צריכים להגיד את זה בצורה אחרת, האדם צריך לצייר לעצמו, כתוב את זה, תמיד כשאדם אומר בכל נפשך, הוא צריך להיות מוכן למסור את הנפש. אבל ביום הזה, זה ממש בולט, אנחנו צריכים להגיד לעצמנו, אנחנו מוכנים להיות, כמו כל אלה שמסרו את נפשם, גם אנחנו, משהו צריך בשביל הקדוש ברוך הוא, אז אנחנו מוכנים להיות חלק מהדבר הזה. ואם הקדוש ברוך הוא מחליט להחיות אותנו, אז אנחנו מוכנים שבחיים שאנחנו עושים לעשות את הדבר, כל דבר שאנחנו עושים צריכים לעשות בלהט, צריך לעשות במסירות, צריך לעשות בהתלהבות, צריך לעשות עם כל הנפש. אבל זה לא רק השאלה האישית, שאלה להידבק במסירות, אלא זה להבין את הדבר הזה, שהמסירות הזאת, בשביל מה היא? כן, כשאנחנו רואים תופעה, שלא משנה מה, בין אם האדם הוא מבית המדרש, ובין אם הוא כלפי חוץ נראה לא מבית המדרש, הוא לא יודע מה זה ישראל, לא יודע זה, אבל יש את התופן הזה, את הכוח הזה, שאנשים מישראל מרגישים שיש משהו גדול, שהוא שווה מסירות נפש. אנשים מתגייסים ומרגישים שיש פה איזשהו דבר גדול שהוא שווה מסירות נפש. אז כנראה יש פה איזושהי גדושה, כנראה יש פה איזשהו דבר ענקי, שהוא מה שמניע את כל הלבבות, הוא זה שמניע את כל האומה שלנו, שהוא מוכנה למסור את הנפש. אז זה אי אפשר בלי באמת ההתבוננות הזאת. וכמו שמורנו ורבנו היה רגיל, קרא למאמר שלו לתוקף קדושתו של יום עצמאותנו. זאת אומרת, כשאנחנו נגיעים ליום העצמאות, זה לא יום הודעה. אם היינו מגיעים ליום העצמאות בלי יום הזיכרון, היינו אומרים, טוב, אנחנו מודים, כן, אנחנו מודים. כן, אבל לא, אנחנו צריכים לזכור את הדבר הזה שיום העצמאות זה יום קדוש. למה יום העצמאות זה יום קדוש? כי ישראל קדושים.
וממילא גם המדינה של ישראל היא קדושה. מה זאת אומרת מדינה קדושה? מדינה שהיא, יש בה מיוחדות, יש בה חיות אלוקית, יש בה איזשהו דבר מופלא שיביא אותנו לקרבת השם. וזה דבר שהוא שווה מסירות נפש. כל המסירות נפש שאנחנו נזכרים ביום הזה, אין, היא מסירות נפש שאנחנו מצדיקים אותה, אנחנו אומרים, יש לנו על מה למסור את הנפש. כן, זה דבר שהוא שווה מסירות נפש. זה הזיכרון הזה של המסירות נפש. זה שאנחנו, חלק ממוסרי הנפש, הם חיים איתנו היום. וחלק מאלה שמוסרים את הנפש, הם עולים לנזי שמיים. זה בגלל שאנחנו לא זכינו. אם היינו זוכים, אז כל המסירות נפש הייתה מסירות נפש, הייתה גאולה. גאולה בדרך שזכו, זה אומר שעצם הבעת הרצון שלנו לגאולה היא כבר מספקת. כמו שמצחק היה מוכן לעלות על גבי המזבח, לא צריך בפועל לעקוד אותו. רק מה? כנראה אנחנו לא ראויים. ואנחנו צריכים יותר להרגיש במוחש, אנחנו לא היינו יכולים להרגיש את הקדושה של הגאולה, את הקדושה של המדינה, ללא שהמסירות נפש הזאת יוצאת אל הפועל, אנחנו צריכים את מיתת צדיק מכפרת, כמו שכתוב את הדבר הזה, שהוזכר מיתת נדב ואביהו, בגלל שכמו שיום הכיפורים מכפר, גם נדב ואביהו מכפר, מה זאת אומרת מכפר? המכפר הזה זה בגלל שזה גורם להתבוננות, זה דבר עצמי, אבל זה גם גורם להתבוננות, שיש פשוט דבר ענקי כזה, שהוא יותר גדול מהחיים שלנו, ושווה למסור עליו נפש. אז זו נקודה ראשונה. יום הזיכרון הוא כדי שנתבונן על קדושת המדינה, על מה אנחנו מועידים. הדבר הזה מביא אותנו גם לנקודה השנייה. שנים רבות אני שואל את עצמי, כן, הסדר של התפילה הוא שבח, בקשה והודעה. ובהודעה יש שלוש ברכות. עבודה, הודעה ושלום. בסדר, הודעה ושלום, מודים אנחנו לך. שלום, שים שלום, תורת חיים, אהבת חסד, נתת לנו, אנחנו מבינים את ההודעה. אבל למה ברכת העבודה היא חלק מהעניין של ההודעה? למה? מה, למה זה הסדר שזה? אנחנו מבינים, אתה רוצה לבקש על זה שקדוש ברוך הוא יקבל את העבודה שלנו, שישראל, תפילתם ועבד, תקבל ברצון, בסדר, זה חלק מהבקשות שלנו, זה כמו שמה קולנו, כן, רצה זה יותר דומה לשמה קולנו, רצה, נהפך להיות חלק משלושת הפחות של העבודה. אז הדבר הזה אנחנו רואים שזה לא רק בתפילה, את ההתבוננות הזאת, את השנה, פתאום קלטתי, כן, יש את מזמור קוף בתהילים. כן, מזמור קוף בתהילים, מזמור לתודה. מזמור לתודה, חמישה פסוקים. הריעו להשם כל הארץ, עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו ברננה. דעו כי השם הוא האלוקים, הוא עשנו ולא אנחנו עמו בצאן מרעיתו, ובואו שרה בתודה, עוצרתה ותהילה, הודו לו ברכו שמו, כי טוב השם העולם חזו, ודור ודור אמונה. אז הפרק הזה הוא פרק שנאמר בעת של ההודעה, כן, בזמן של ההודעה. בפרק הזה יש פסוק באמצע, הלב של הפרק, כן, כתוב, דעו כי השם הוא האלוקים, הוא עשנו ולא אנחנו עמו בצאן מרעיתו. ולא, יש לא בכתיב, שזה למד א', ויש לא בו', ויש לא בקרי, שזה לא בוו. כן, יש שתי משמעויות פה, ולא אנחנו. לא באלף ולא בוו. מה זה רומז? מה העניין הזה הלא בוו, ומה זה הלא באלף? אז הפירוש של הדברים הוא כזה. בפרק הזה יש שני פסוקים לפני הפסוק דו, כי יש אמו אלוקים, יש שני פסוקים אחרים. התחילת הפרק, שני הפסוקים הראשונים, על מה הם מדברים? הריעו להשם כל הארץ. מה זה הריעו? לקבל מלכות שמיים. כן, הריעו זה תרועה. זה מזכיר את העניין הזה שראש השנה גם שמריעים. כן, יש תרועה של שמחה, יש תרועה של יראה. כל אופן זה, העניין הזה של להיות מודע
להיות ירם ממלכות השם. כן? עבדו את השם! עבדו את השם בשמחה! כן? אנחנו צריכים להיות מלאי עבודה, להיות עבדי השם, לתת את כל מה שיש לנו כעבדי השם. זה השני הפסוקים הראשונים. שני הפסוקים האחרונים, זה בואו שאהב ותודח את צרותיו בתהילה, עבדו לו ברוך שמו, כי טוב השם עולם חזר ודברו אמונתו, זה ההודעה. כן, זה ההודעה. אז אנחנו רואים, באותו פרק תהילים, יש את שני הדברים. יש את להיות עבד השם, ולהיות, ולהודות להשם. אז ככה אני חושב שצריכים, אפשר להבין את הפסוק האמצעי. דעו כי השם הוא האלוקים, הוא עשנו ולא אנחנו, זה הלמד, זה הלא עם וב. שמה זה אומר? כן, אנחנו צריכים לזכור שהשם הוא האלוקים, וכל מה שיש לנו אנחנו רוצים לתת לקדוש ברוך הוא. לא אנחנו, את כל הכישרונות שלנו, את כל מה שיש לנו אנחנו מוכנים למסור. וזה דעו כי השם הוא האלוקים. והלא באלף זה עמו וצאן מרעיתו, זה כבר קשור להודעה. כן? יש את הבחינה הזאת שאנחנו אומרים, יש לנו המון עוצמות, ואת כל העוצמות שלנו אנחנו מוכנים להתמסר, לתת אותם לקדוש ברוך הוא. אבל אחרי שיש לנו הרבה עוצמות, אחרי שאנחנו באמת גילינו נאמנות, וגילינו באמת הרבה עוצמות שיש בנו, צריך לזכור את הדבר הזה, שגם העוצמות שיש לנו, זה לא שלנו. של הקדוש ברוך הוא, כן? זה לא אנחנו, זה הלמד באלף, כן? אנחנו מודים ומתוודים שכל מה שיש בנו, שזה לא כוחי, כן? גם עבודת השם שלנו, היא, אנחנו מודים שזה של הקדוש ברוך הוא. אנחנו מצד אחד, לא אנחנו, אנחנו מסורים לקדוש ברוך הוא, מצד שני, אבל אנחנו זוכרים שהקדוש של הקדוש ברוך הוא. וזה סדר העבודה, סדר העבודה, סדר ההודעה זה עבדו את השם והודעה. וזה ממש מקביל למה שאנחנו עושים בתפילה. כשאנחנו מתחילים עם עבדו את, כן, עם רצי השם מעמך ישראל, תפילתם, עם העבודה, עם הזיכרון הזה שאנחנו צריכים לעבוד את השם, ומתוך זה אנחנו מגיעים ללימודים אנחנו לך. למה זה כל כך חשוב הסדר? למה זה כל כך חשוב? כי יש הבדל מהותי בין אם האדם בא להודות לקדוש ברוך הוא, כשהוא זוכר את הדבר הזה, שום דבר לא מובטח לו. הוא צריך להיות מסור לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא, נגיד, הייתה צרה. כן? הייתה צרה, והוא ניצל מהצרה. יש הבדל בסיסי בין אם האדם, יש לו את הרשמים האלה של הצרה. אם הוא זוכר את הדבר הזה, שקדוש ברוך הוא לא חייב לו שום דבר. והוא היה יכול גם כאבד השם, בגלל שהוא מסור להשם, היה יכול להיות גם שקדוש ברוך הוא יחליט משהו אחר. קדוש ברוך הוא לא היה חייב להחיות אותו. ומתוך הזיכרון הזה, מתוך הרשמים האלה, שהכל היה יכול להיות אחרת, אז ההודעה היא גם, היא לגמרי אחרת. כן, מדרגת ההודעה היא אחרת לגמרי אחרת. ולא רק זה, אלא גם, אם האדם היה מודה ללא המושג הזה של עבד השם, אז על מה אתה מודה? מודה על החיים הקטנים שלך, אתה מודה על זה שאתה נושם, אתה מודה על הקטנות של החיים, כן? זה לא הודעה גדולה. כדי להודות על החיים, אתה צריך קודם כל להתבונן שהחיים מלאים שמחה, כן? מה עם החיים? חיים זה, עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו ברננה. מלאות של חיים. יש חיים מאוד מאוד משמעותיים. יש בשביל מה לחיות. יש בשביל מה לחיות. ואנחנו מודים על זה שיש בשביל מה לחיות. זה סדר העבודה. סדר העבודה הוא קודם כל, עבדו את השם בשמחה. קודם כל, השם אמרה ישראל ופילתם, זה שמחה לעבוד לפני השם, זה שמחה שאדם יכול לזכות להתקרב להשם. ומתוך זה אחרי כן גם, אנחנו נינוחים ואנחנו מודים לקדוש ברוך. גם כשאנחנו אומרים שמה ישראל, זה אולי ככה אפשר לבוא ולהגיד, אנחנו אומרים שמה ישראל, שם אלוקינו, השם אחד. מה זה פעמיים השם? השם אלוקינו הראשון זה, אנחנו מקבלים עלינו עול מלכות שמיים, כן?
אנחנו, את כל מה שיש לנו, אנחנו נותנים לאלוקינו, השם אלוקינו. ומתוך זה שאנחנו, את כל מה שיש בנו, אנחנו נותנים לקדוש ברוך הוא, אנחנו אחרי כאן אומרים, אבל זה לא שלנו, השם אחד, אין עוד מלבדו. כל מה שיש זה לא שלנו, זה הלא, זה הלא באלף, זה הלא באלף הזה. וזה גם הסדר של יום הזיכרון ויום אנחנו, זה קומפלקס אחד, זה מזמור אחד, המזמור לתודה הזה הוא כולל את יום הזיכרון שבו אנחנו זוכרים את המסירות נפש, את המשמעות של החיים, את קדושת החיים, את הערך הגדול שיש באמת, יש לנו מדינה קדושה, יש אחרי כן את היום הזיכרון על כל הדבר. זה סדר המזמור לתודה שלנו, כן? רק הזיכרון הזה של העבודה הוא זה שנותן את הערך הגדול אחרי כן להלל של ראש של של של, של יום העצמאות. אז זה הבחינה הזאת של השנייה שבאמת יש ביום הזיכרון, שהזיכרון הוא מעמיק את ההודעה גם, הוא מעמיק את איכות החיים, כן, אנחנו, החיים נהיים מאוד מאוד משמעותיים, והמשמעות גם של החיים זה ששום דבר גם לא מובטח לנו, אבל שדווקא בגלל ששום דבר לא מובטח לנו, אנחנו כל כך שמחים שאנחנו יכולים להיות עבדי השם, את העבדו השם בשמחה, ועל כל זה, אנחנו אחרי כן יודעים את הדבר הזה ששום דבר גם לא שלנו, והכל זה מת השם, הכל זה של השם. כן, אז השנה, כשיש מגפה בעולם, כשיש את המגפה הזאת של הקורונה, אז אני חושב שהבחינה הזאת של, של, ולא אנחנו באלף, שהקדוש ברוך הוא נותן שיעור כללי לכל האנושות, לברר את העניין הזה של, ולא אנחנו, שהקדוש ברוך הוא נוכח בכל, וששום דבר לא בטוח, זה הכל בעצם הקדוש ברוך הוא, אז זה יותר קל לנו באמת להרגיש השנה את הוולא באלף הזה, ומתוך זה אנחנו מגיעים להודעה עוד יותר גדולה לקדוש ברוך הוא, כן, עוד יותר נפלאות באמת, יותר בקלות אנחנו יכולים להגיע השנה הזאת לקרבת השם, כן, הקדוש ברוך הוא נותן לנו את, את התנאים האלה שאנחנו מרגישים את הוולא הזה, כן, וזה מביא אותנו אבל, כן, לעבודת השם, שלא שפחד, ואני יודע מה, שכיוון שאנחנו לא שולטים על עצמנו, אז אנחנו מלאים פחד או אימה או משהו כזה, הגויים אולי ככה, כן? אנחנו מבינים את גודל האלוקים, אנחנו מבינים את הדר גאונו, ואנחנו שמחים בזה שאנחנו יכולים לעבוד את השם בשמחה, בלי שאנחנו עובדים את השם בצורה שאנחנו יודעים את הדבר הזה שהשמחה בעבודת השם זה עצם עבודת השם. עצם הדבר הזה שאנחנו יודעים שדבר לא מובטח לנו, זה הדבר שהכי הכי משמח אותנו. כן? זה הדבר המיוחד באמת שיש לנו השנה, את ההרגשה המיוחדת הזאת. והדבר אולי הנוסף, כן, שאנחנו מרגישים ביום המופלא הזה, כן, ביום המופלא הזה, אנחנו מלאים התבוננות על זה שלמרות שכלפי חוץ אולי אפשר להגיד שאנחנו לא יודעים לעשות את זה ולא אנחנו, שעם ישראל אולי הוא לא כל כולו עם המגמה האלוקית, עם המסירות נפש האלוקית, אבל הדברים באמת הם לא ככה. כן? אז נביא אולי פירוש יקר שאומר הספורנו על, על כשעם ישראל היה על ים סוף, כתוב, שמשה רבנו אומר לקדוש, כן, משה רבנו עומד בתפילה, והקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, מה תצעק אליי? דבר עם בני ישראל וישראל, ורבים שואלים, כן, מה משה רבנו צועק? הקדוש ברוך הוא אמר לו לפני כן, כן, שאני עושה תרגיל השכה לפרעה, מה אתה דואג? מה משה רבנו צריך לצעוק? כן, כן, מה באמת, מה משה רבנו צועק? הסביר ספרונו. זה לא שמשה רבנו לא ידע את זה שבסופו של דבר תבוא ישוע, אלא משה רבנו רואה שיש בעם ישראל ארבע כתות, ויש מתחילות מריבות, וזה אומר נתפלל, וזה אומר נתאבד, וזה אומר נעשה מלחמה,
זה אומר, ניכנע, נחזור למצרים, כן? אומר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, מה אני עושה עם העם הזה? איך אני מוביל אותו בסופו של דבר? כן, שהוא בסופו של דבר, כן, אני אוכל להנהיג אותו, ללכת אחריך. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, אתה לא מכיר עוד את העם הזה. הם כבר במצרים. אתה לא האמנת מספיק לעם הזה, גם כאן. דבר על נעשה ועיסאו, נכון שיש כיתות, נכון שיש כל מיני עם זה, אבל בשעת המבחן, כשאתה תתחיל ללכת, אתה תראה איך שכולם ילכו, וכולם ילכו אחריך, וכולם כאיש אחד, כן, ילכו אחריך, ולא רק שהם ילכו אחריך, הם ירדו איתך לים, ויגיעו בסופו של דבר לזה שכולם שרים, כן, ובאיזה איזשהו מעמד מופלא של שירת הים, שעם ישראל נמצא בצרה יחד, מבין את הדבר הזה שיש אחריות, שאי אפשר ללכת לקטזות, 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 בסופו של דבר בזמן של צרה, צריכים להתאחד סביב משה רבנו, ויאמינו באשר הוא משה עבדו, ובסופו של דבר עם ישראל מגיע לזה שכולם שרים ביחד. ומה הדבר הזה מביא? זה מביא לזה שהשירה של עם ישראל נהפכת להיות תורה. כן? זה הדבקות הכי גדולה שאפשר להידבק בקדוש ברוך הוא, כשעם ישראל ביחד שר, זה הופך להיות פרקי תורה. ותשבריחו, ישראל, זה יוצר אורייתא, איזושהי מדרגה מאוד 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 עליונה. וגם ביום הזיכרון אנחנו מסתכלים על הדבר. אנחנו מסתכלים על עם ישראל, ותמיד אנחנו מתלבטים, ולא יודעים, יש באומה הזאת, ומה יהיה, ומה... אבל הנה, בשעות מבחן, אנחנו זוכרים את הדבר הזה, וכולם מתגייסים. בשעות מבחן אנחנו רואים שכולם בסופו של דבר הולכים אחרי, כן, בשעת הצרה נזעקים, ומוכנים ללכת ולמסור את עצמם, כן, ולהיות ביחד. בזה, ובסופו של דבר, עם ישראל מוכיח את זה. אין לך איזשהו דבר, אין דבר יותר גדול מהביטחון הזה שאנחנו נמצאים ביום הזיכרון ואנחנו נזכרים, כמה מסירות נפש של מי הרגל הכי גדול. אז מה זה משנה? בסופו של דבר, כולם, כן, מסירים את הנפש. הדבר הזה רגעים האלה, שכל עם ישראל עומד ושתק ונמצא ביחד באותם רגעים, זה רגעים עצומים של השראת שכינה. זה רגעים עצומים של לימוד זכות על האומה, של לימוד זכות על ישראל. ראיתי ברש"י על ישעיהו שכתוב, על חומותייך ירושלים יפקת ושומרים כל היום וכל הלילה תמיד לא יחשו. אומר רש"י, מה זה תמיד לא יחשו? לא יחשו מלהגיד לקדוש ברוך הוא, תסתכל על זכותה של ישראל. תראה איך שישראל בסופו של דבר, הוא לא גם בבב, הוא לא אנחנו, הוא עובד את השם. אז הוא לא יודע שהוא עובד את השם. אז הוא מסר את הנפש, בלי שהוא יודע. הוא מרגישה את הדבר הזה שיש פה איזה משהו מיוחד, והוא מוכן למסור את הנפש. כן? אבל תמיד לא יחשו את הזכות הגדולה הזאת של עם ישראל. המעלה הגדולה הזאת של עם ישראל. את הכוח הגדול של עם ישראל, נכון? אנחנו מצליחים להרגיש את האחדות הזאת יותר ביום הזיכרון מאשר ביום ירושלים. ביום ירושלים, כן, יש כבר רק קבוצה מסוימת שאומרת את ההלל. אלה לא אומרים את ההלל בגלל שלא נמצאים בבית המדרש, הם לא מחושבים במדרש. אלה לא אומרים את ההלל בגלל שהם לא מאמין, עוד לא רואים את יד השם בכל המדינה הזאת, כל זה, ואנחנו אומרים את ההלל בשם כנסת ישראל, בשם כולם, כן. אבל, וזה באמת, יש לנו עוד מה להתקדם, יש לנו מה להתקדם. זה לא רק בשעת צרה, אנחנו נוכל לעמוד בדומייה, לא רק שאנחנו צריכים לשתוק, אנחנו נוכל להרגיש את האחדות הזאת, אלא גם כשאנחנו צריכים להגיד את ההלל, אנחנו בסופו של דבר, נדע בסופו של דבר הזה. אבל בכל אופן, זה כל כך נותן לנו עוצמה, כל כך נותן לנו ביטחון, כל כך נותן לנו חיות, היום הזיכרון הזה, שבשבילו, כן, זה אנחנו בסופו של דבר, אומרים אלן, על הסגולה הישראלית המיוחדת הזאת שמתגלית ביום. זו עוד נקודה שבאמת יש ביום הזיכרון, שהוא מקדים לנו את יום העצמאות.
כשלאה יולדת את יהודה, כתוב שמה ותעמוד מלדת, כן? ילדה את יהודה, ותעמוד מלדת. למה ותעמוד מלדת? אומר רש"י, היא מודה, היא מודה, אבל היא לא מתפללת שיהיה לה עוד ילד. אדם שמודה, הוא צריך תמיד לזכור את הדבר הזה, שהוא צריך להמשיך להתפלל. וגם כאן, אנחנו עומדים להגיד תודה לקדוש ברוך הוא על ה-72 שנה, וקדוש ברוך הוא עושה איתנו ניסים ונפלאות. כן? אבל ההודעה הזאת לקדוש ברוך הוא, אנחנו צריכים לזכור אותה, לא נגמר. כן? עוד יש לנו למה להתקדם. עוד יש לנו למה לשאוף. כן? איך אנחנו רואים שיש לנו למה להתקדם? איך אנחנו רואים שעוד לא הגענו לסוף הדרך? זה שעוד צריך למסור את הנפש. זה שעוד יש את הרגעים האלה שיש את ההתקבויות האלה. כמו שאמר משה, כמו שאמר מורנו ורבנו, אני מאמין באמונה שלמה בביאת המשיח בכל יום שיבוא. אם כל זה החסר, היה מסביר מורנו ורבנו, אין הכוונה, אבל פי שהתמהמה, אני אשיח את הדעת מזה שהוא מתמהמה, ואני בכל אופן, אני אמשיך להאמין ביד המשיח. לא. אבל פי שהתמהמה, אז ההתמהמהויות, העיכובים שבביאת המשיח, כן? הם נהיים חלק מביאת, חלק מהאמונה שלנו בביאת המשיח. בסופו של דבר שיבוא המשיח, גם זה חלק מהתוכנית. גם כל העיכובים, גם כל הדבר הזה שיש עוד צרה, שיש עוד איזשהו דבר שצריך להתברר, זה חלק מהתוכנית של הקדוש ברוך הוא, זה לא איזשהו פנצ'ר. זה לא איזושהי תאונה שכבר המשיח היה צריך לבוא אתמול, שהמשיח היה צריך לבוא שלשום, ואז, בסדר, הייתה תאונה, אנחנו הולכים למוסך ומתגברים על התאונה. לא. אחרי שיש את העיכוב, עם כל זה, כל העיכובים האלה מפרים עוד חלק מהתודעה של משיח. חלק מהתודעה של אמונה במשיח. אז איך זה נהפך להיות חלק? הפירוט של הדברים הוא כזה, זה משיח. המשיח הוא, המשיח, אותך השם כן נתני ותן לי ישועה. הטוב שיבוא המשיח, הוא יהיה טוב כזה גדול, שאנחנו נהיה מפויסים עם כל העינויים שהיה לנו, עם כל העיכובים שהיה לנו, עם כל ההרגשות שאין לנו, שיבוא המשיח, אנחנו נהיה מפויסים. הכוח של המשיח זה הכוח הזה לקחת את כל המרורות, את כל הדברים שאנחנו מרגישים, אנחנו מרגישים שאנחנו עוד, שאין לנו, שאנחנו לא מפויסים איתם. המשיח בא והופך כל מר למתוק. אז אם ככה, אנחנו נמצאים היום ביום הזה, ואנחנו נזכרים ב-23,880 ומשהו של נשמות, כן? שקשה לנו, שהן לא איתנו, שהן חסרות לנו. זה מגדיל לנו את הדבר הזה שאנחנו יודעים, והיום אנחנו לא מפויסים. אז זה מגדיל לנו את הדבר הזה שאנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא. בסדר, אנחנו מודים לך, אנחנו אומרים הלל. אבל כנראה הגאולה היא כל כך ענקית, היא כל כך גדולה, אנחנו ממשיכים לפות לגאולה עוד יותר גדולה. כן, מצפים לישועה עוד יותר ענקית, עוד יותר גבוהה, עוד יותר עליונה. וזה יום הזיכרון נותן לנו. יום הזיכרון בא ואומר לנו, כן, עוד הגאולה היא כל כך גדולה, מרוב הגודל של הגאולה, כן, היא 23,800, זה תחנות של מדרגות שצריכות להיות. ואנחנו רוצים את כולם לזכות להם, את כולם לראות, את כולם, כן, להשיג, כן, להשיג את כל הגודל הזה. זה להקדים את הזיכרון בגודל של הגאולה, לפני שאנחנו באמת רק מודים. כן, אני אביא את הדברים המופלאים שהרב יחזקאל סרנה היה אומר על הפסוקים. ברגע קטון, הסתרתי רגע פנייך ממך. והיה הולך במונה רגע קטון, והיה מונה את דור של שמת של רבי עקיבא, והיה אומר גירוש ספרד, והיה אומר מסעי הצלב,
והיה אומר את כל, את כל הפרעות שהיו באירופה, את כל עלילות הדם, את הפרעות שהיו ברוסיה, פרעות הנגב. ואחר כך היה מזכיר גם את השואה. היה אומר, לכל זה הנביא קורא רגע קטון. אם זה רגע קטון, אז מה יהיה הרחמים הגדולים? אי אפשר להשיג, אי אפשר להבין. מה גודל הגאולה? למה? הגאולה היא צריכה בסופו של דבר להיות מפייסת, ולוקחת את כל המרורות שלנו, את כל החלק, את כל 2000 שנה שעם ישראל סבל מרורות, ולהמתיק אותם. אנחנו מהדור הזה של יום הזיכרון מתמלאים בציפייה לישועה. אני התפללתי כבר מנחה היום, כיוון שידעתי שאני אגלוש, אז אני עוד התפללתי, אני אומר לכם עוד 3-4 דקות, שקיעה זה ב-7:17, אז מי שלא יתפלל, ילך להתפלל, אני אגיד לכם עוד משהו אחד. כן. אנחנו, מהיום הזה, אנחנו נפחים, כן, צריכים להגדיל את הציפייה לישועה. הציפייה לישועה שלנו, יש לה שני חלקים, כמו שמסביר הרב בעולת ראייה, על ציפית לישועה. הציפייה לישועה יש בה משהו, כן, מה העניין של לצפות לישועה? כן, העניין של לצפות לישועה, אז קודם כל אומר הרב, זה לעמוד על החומה, גם אם אין לך מה לעשות. אתה לא הולך לשם. אתה אומר לך, קדוש ברוך הוא, זה הדבר הכי חשוב שיש לי, שתביא גאולה לעם ישראל. כן, אתה, בעצם הציפייה לישועה, אתה נהפך להיות אדם גדול. אתה נהפך להיות אדם גדולי. גם אם אתה לא יודע איך באופן מעשי, ואתה לא רואה משהו מעשי שבאמת הולך ומתרחש. זה חלק אחד שיש במשמעות של לכבוד לגאולה. אבל יש גם חלק אחר. כמו שאומר רש"י, ציפית לישועה בימיך. אתה צריך לנסות לזהות מה אתה מתפלל עליו לישועה הקרובה, לשנה הקרובה, לתש"פ. מה אנחנו מצפים מהקדוש ברוך הוא? כן, אנחנו, כן, כמו ש... אל תתנו כמה מילה בארץ. אנחנו צריכים להיות דודניקים כלפי שמיים, לנגנת לקדוש ברוך הוא, להגיד לו, אנחנו לא עוזבים אותך, אנחנו, תביא לנו את זה, תביא לנו את זה, תביא לנו את זה, תביא לנו את זה. בסדר, אז כנית אנחנו אומרים, תביא לנו מלוך המסקה המשפט, תביא לנו קיבוץ גלויות, תביא לנו ירושלים, תביא לנו את צנח דוד, תביא לנו מקדש. זה כלולי. אבל מה עכשיו, כן, כולנו ביחד, מה נגיד לקדוש ברוך הוא לתף שלי, כן? מה אנחנו רוצים? כן? מה תביא לנו השנה? אז אני אומר, אז אני כתבתי לעצמי 3-4 דברים שאני מציע שאותם נבקש. עליהם יהיה נותניקים עם הקדוש ברוך הוא. כי הם מעשיים, הם פרקטיים. כן, אז הדבר הראשון, זה קראתי בעיתון, שצופים עכשיו שבשנה הזאת, המספר העולים לארץ ישראל, מספר העולים לארץ ישראל, יהיה פי 3 מכל השנים. כל השנים בערך עולים 35-40 אלף, ועכשיו מצפים שבשנה הקרובה, כתוצאה מהקורונה, עומדים לבוא לארץ 100-120 אלף עולים. כן, תראו איזה דבר מופלא. מי היה מצפה שיהודים בזמן מגפה יחשבו שהמקום הכי הכי בטוח ליהודי זה להיות בארץ? והדבר הכי נפלא זה שכאלה שירדו מהארץ, נקראים יורדים, שהם זה, הם עומדים לחזור. רוצים לחזור, יש איזה 50-60 אלף שרוצים לחזור. למה? הם חשבו שיש אולי, אני יודע מה, זהב, כסף, וכל מיני מקומות, פתאום הם מרגישים. הלב היהודי מרגיש בטוח בארץ ישראל, שהגענו לתקופה כזאת, כן, שתל יהודי, איפה אתה הכי מרגיש בטוח בשעת מגפה, ארץ ישראל. זה הדבר הראשון שאנחנו מתחילים לתקופו. האצת קיבוץ הגלויות. האצת קיבוץ הגלויות, לא רק 100 אלף, כן, כמו שכשיצאו מרוסיה, כן, כשאני הייתי צעיר יותר, 1.5 מיליון, פתאום איזה הפתעה, איזשהו מסך ברזל היה, ו... הכל נופל. אז יש לנו כמה מאות אלפים של יהודים בצרפת, שזה ייפול. מה יש להם בצרפת? בצרפת יש מגפה.
כן? מתים שם במגפה, תבואו לארץ ישראל. כן? מה יש בניו יורק? אז זה הדבר הראשון. הדבר השני שאנחנו מתפללים מתש"פ, זה המשך הופעת, כן, חזרת עם ישראל לארץ ישראל, היא לא רק שיהודים באופן פרטי ויש קיבוץ גלויות, אלא שהצדק והמשפט הזה שארץ ישראל היא בריבונות ישראל, הולך ומתקדם. ומדברים עכשיו על זה שיש איזה סייעתא דשמיא מיוחדת, שאפשר להכריז על ריבונות. תראו את הקדוש ברוך הוא, מה הוא עושה. בין כלפי חוץ ובין כלפי פנים, הקדוש ברוך הוא נותן את ההזדמנות הזאת, כן, להרחיב את הריבונות. כלפי חוץ, כן, ערפל יחסר, כי כן, יש חושך, יש ערפל על כל הלאומים, יש ערפל, בשביל מה כל הערפל הזה? בשביל מה הגויים צריכים להתעסק עכשיו עם מגפה? אנחנו נעשה ריבונות. הנה, מי יש עכשיו כוח להתעסק איתנו, כן, במלחמה כביכול הקטנה הזאת שיש בינינו ובין הפלסטינאים, כן, למי יש כוח בכלל מהגויים להתעסק עם זה? כל גוי, כל העמים, שבויים ועסוקים בבעיות שלהם, וזה מסך הערפל שקדוש ברוך הוא עושה, כלפי חוץ וכלפי פנים. תראו איך הקדוש ברוך הוא מתוחכם, כן, הוא בונה ממשלת אחדות. בממשלה הזאת יש את, אפילו מפלגות מהשמאל, אפילו יש מפלגת העבודה, ומה הסעיף, אחד הסעיפים של הממשלה הזאת? שהממשלה הזאת יכולה להכריז ריבונות. אתם הייתם יכולים לעשות את זה יותר בתוך כמה הקדוש ברוך הוא? אין שום סיכוי. אז הלוואי בשנת תש"פ שנדע לנצל את הדבר הזה, להתקדם בריבונות, זה הבקשה שלנו. והדבר השלישי שאנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, כן, הציפייה שלנו לשנה הקרובה לתש"פ, אנחנו בסדר מהבחינה הזאת שאנחנו חזרנו, יש לנו כלכלה איתנה, יש לנו חיים איתנים, פה הקדוש ברוך הוא, כן, נותן לנו כל כך הרבה טוב. אבל הקדוש ברוך הוא, הגאולה של עם ישראל, זה לא שאנחנו מסתדרים רק, אלא אנחנו צריכים להפך להיות מעצמה. כמו שכשעם ישראל יצא ממצרים, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול, את כל העושר, הקדוש ברוך הוא ריכז בצורה מתוחכמת על ידי יוסף למצרים, ואחרי כן כשעם ישראל יצא ממצרים, את כל העושר הוא לוקח. כן? ומסביר מה על הרב, מה העניין הזה של הרכוש הגדול, מה אנחנו רכושניים? לא. הרכוש הגדול הוא, הרכוש החיצוני, הוא גורם אחרי כן לעם להסתכל על עצמו בגדלות. יש הבדל בין אם אדם מסתכל על עצמו כעם, שהיה לו צרות והוא סוף סוף הצליח להינצל מהצרות, או שאנחנו כערי התנסה, שאנחנו מפחים להיות מעצמה. אנחנו יודעים כל פעם שיש מגפות, כל פעם כשיש זעזועים כאלה בעולם, זה מנוי בצורה כזאת שיש חלק שמאוד מאוד נפגעים, חלק מן העולם מאוד מאוד נפגע במגפה, אבל יש הרבה פעמים שחקנים חדשים, כאלה שמרוויחים מהשינויים האלה, מהמגפות האלה. ומה שאנחנו מצפרים לישוע, מה שאנחנו מתפללים, אנחנו רוצים את הדבר הזה, שהכישרונות שיש באומה הישראלית, עשיית ישמיה שיש לנו, יגרום בסופו של דבר שמכל האומות כולם, כן, הגויים, כן, השפע והעוצמות של הגויים יחלשו. העוצמות של סין, העוצמות של ארצות הברית זה. כן, שהגויים, העוצמה שלהם היא תלך ותחלש. ומה, ולעומת זאת, שאנחנו נהפך להיות עצמה, עצומים, כן, גדולים, גוי עצום ורב, כמו שאמרו יציאת מצרים, עם רכוש גדול. כל דבר גם אנחנו, שנת תש"פ יכולה להיות שנה, ודווקא הבלגן הזה, הוא מאפשר משהו חדש. אז זה שנת תש"פ. זה שנת פתיחה, פתיחת שערים חדשים. כן, כן, הרי אף אחד לא יודע מה יהיה, אנחנו כתוצאה מכל מה שהיה, העולם צריך לייצר את עצמו מחדש. בייצור הזה מחדש, אנחנו מאמינים שכל מלחמה שיש בעולם, כל מגפה שיש בעולם זה לטובתם של ישראל. כן? זה הדבר השלישי. והדבר הרביעי, שזה באמת
אני כשהתחילה המגפה הזאת של הקורונה, אמרתי לעצמי, כל כך אני רוצה, אנחנו עכשיו אחרי פרשת תזריע מצורע, וכן, העניין הזה של תזריע מצורע, אומר, באמת מלמד אותנו את, את זה שכשישראל נמצאים בארץ, יושבים בכל ארץ ישראל, ויש סנהדרין, ויש מקדש, יש נגעים. מה זה נגעים? נגעים זה מחלה ישראלית. כן, מה זאת אומרת שזה מחלה ישראלית? כן, אז הבסיס הוא שכשנמצאים בארץ ישראל, הקדוש ברוך הוא מבטיח לנו כל המחלה אשר שמתי במצרים, לא אשים עליך כי אני השם רופאך. אבל גם כשיש מחלה, המחלה היא בצורה של נגעים. כן, למה אצל הגויים אין נגעים? כי מה זה האופי של מחלת הנגעים? כן, הנגעים זה אומר שהמחלה היא באור. בעם ישראל גם כשיש איסורים, גם כשיש מחלה, היא מחלה חיצונית. כן, היא מחלה רק באור. אבל היא לא חודרת פנימה. היא לא סוחבת את כל... כן, זה לא מחלה שהיא באיברים הפנימיים. זה מחלה בהסתבכות בלבר. כן. הטיב, כן, עם ישראל הוא טיב מלבר, מלגב, כל כולו בפנים טהור, וביש ומסתבך לפעמים מלבר, מבחוץ. כן? וכשהוא מסתבך מבחוץ, יש גם באמת נגעים. אבל מה שקראנו בפרשת תזריע מצורע, זה שיש ברכה מיוחדת. סייעתא דשמיא מיוחדת לחיות של עם ישראל פה בארץ ישראל. אני כשהתחילה המגפה הזאת, אמרתי לעצמי, הלוואי, שיהיה לנו את ה... שהקדוש ברוך הוא יראה איך ישראל במיוחד שמורים גם בשעת מגפה. ושיהיה לנו סייעתא דשמיא מיוחדת. ושיראו כל עמי העולם, פתאום שעם ישראל היא באמת הזה. אז הדבר הזה עוד לא התקיים. נכון, היה הצלחה בטיפול שבמחלה הזה, אבל כן, כמו שאומרים לגבי שמיטה, שהשפע הזה שהתורה מבטיחה בשנת השמיטה, זה מתי שכל ישראל יושבים על אדמתם, ויש סנהדרין, ויש מגדל, זה, אז אפשר לבנות על זה, שיהיה לשלוש שנים, כן? אז בכל אופן אנחנו רוצים בשנה הזאת, שיהיה לנו קדימות בדבר הזה. הקדוש ברוך הוא באמת, נראה איך באמת יותר את קרבת השם, ואת העשיית הנשמיה המיוחדת, וכל זה באמת, קשור גם לדבר הזה שאנחנו נזכה, כן, כעם, לגלות את הייעוד המיוחד הישראלי, כן, שנזכה כעם להבין את המיוחד בישראל, זה משולב אחד בשני. כשיש סייעתא דשמיא מיוחדת, אז גם זה יעזור לנו להבין יותר את הייעוד המיוחד. הקדוש ברוך הוא כנראה, יודע לתת לנו לפי, כן, נותן לנו בצורה כזאת, שעל ידי זה שמה שהוא ייתן לנו, אנחנו נוכל יותר להבין את הייעוד הגדול שלנו, להיות ממלכת כהנים וגוי קדוש, ונזכה באמת בהמשך, מודים לקדוש ברוך הוא על ה-72 שנה, ומתפללים שנראה בטוב ירושלים, כל אחד ואחד, כל בני הישיבה, כל הקהילות הקדושות, כל בית ישראל, כן, נראה שהתהליכים מואצים, תהליך קיבוץ הגלויות, תהליך זה שקרן צדיקים, ומתברר הדבר הזה ששווה להיות צדיק, שהצדיק בסופו של דבר קרנו מתרוממת, וכמה באמת החיים של הרשעות, הם חיים דלים, הם חיים לא שווים, ואחרי כן מתוך זה תיבנה ירושלים, כן, ונזכה להתאחד סביב מלכות כמו דוד המלך, כן? מלך עוצמתי כמו דוד המלך, אבל שהוא לא שם את עצמו בפרונט, שהוא כל כולו מייעד את עצמו לעשות צדקה ומשפט, לדאוג לאומה, לעבוד את השם, ואחרי כן לזכות למקדש, כל הדברים האלה, אנחנו יודעים את הדבר הזה שעוד יש לנו הרבה הרבה תחנות, כמו שדיברנו בהתחלה, אנחנו מצפים לישועה בגלל שאנחנו יודעים שהגאולה היא ענקית, היא גדולה. אבל שזה, כל זה יהיה בתהליכים מועצים, בעזרת השם, כל אחד ואחד נזכר לראות, כן, בביאת ציון ובנחמת ירושלים ובניין בית המקדש במהרה בימינו, אמן.